כבל חסן וסגן לירז טיטו, זכרם לברכה. את נעמה מלווה מפקד סיירת הצנחנים, סגן אלוף אמיר מדלצי. אחיי ואחיותיי לשכול, מפקדים, לוחמים, מכובדיי כולם. בשירו תחילה בוכים של אברהם חלבי, כתב המשורר. תחילה בוכים, אחר כך הבכים מתאבן, אחר כך זוכרים דבר אחד ויחיד, את נפילת הבן. ואין אומרים דבר, ואין מדברים על הגשם ועל מה נשמע, ועל משהו עוד, ועוד על משהו, והאוזן בין כה לא תשמע, ושותקים, וקמים מן הכיסא, ויושבים, וקמים, ושוב, ויודעים דבר אחד ויחיד, לא ישוב. הנקישה הזו בדלת בשעות הבוקר המוקדמות, הנקישה הזו שגזרה את חיינו וחצתה אותנו לשניים, מה שהיה לפני ומה שיהיה אחרי. נקישה קטנה בעוצמתה ובקושי נשמעת, בניגוד לגודל האסון שהביאה עימה. ומאותו הרגע חרב עולמנו, ומה שהיה איננו עוד. 3 אנשים עומדים בדלת כאותם מלאכים שהגיעו לאברהם אבי האומה, אך בהבדל נורא אחד. אלו בישרו לו ששרה אשתו עתידה ללדת לו בן, ולאלו שהגיעו לביתנו לא היה צורך במילים ובפיהם לא הבטחות. מיד ידענו, בן רגע אבד לנו בננו דוד, בן רגע אבד לנו עולם ומלואו. אצלנו, אצלי ואצל מנחם, אצל ישי תאומו של דוד, הדס יהונתן וטל, אחיו ואחותו של דוד, נפל דבר. לפני כ-25 שנים נוספו לרשימה הארוכה של חללי צה"ל עוד 3 שמות, איתן בלחסן, לירז טיטו ובננו דוד גרנית. הנקישה הזו בדלת סגרה את מעגל הדאגה והחרדה ופתחה מעגל חדש של כאב וגעגוע שאין לו גבול ואין לו יום ואין לו לילה. געגוע למה שהיה ולמה שלא יהיה עוד לעולם. ונותרו הזיכרונות מאירועים משפחתיים, לידה, בית, בר מצווה, אספות הורים, צבא וסיפורים אישיים. דוד נולד בעופרה אשר בארץ בנימין, שם בין ההרים ספג את נופי ארץ התנ"ך. שם סיים את לימודיו היסודיים והמשיך לישיבה בכפר הרועה ולמכינה בעלי. לאחר שנה בקורס טייס מצא את דרכו לסיירת הצנחנים בפיקודו של ערן שמיר, השם ייקום דמו. סיום מסלול, קורס קצינים, פיקוד על צוות במסלול ופיקוד על צוות הלוחמים בסיירת. דוד התחנך על 3 יסודות, תורת ישראל, עם ישראל וארץ ישראל. לאורם יצא בראש חייליו למבצע מורכב בקלת ג'בור, אזור הנמצא היום בכותרות אשר בעומק הלבנון ממנו לא שב. על תפקודו בקרב בו מסר את נפשו בניסיון לחלץ את חבריו שנפגעו, הוא ענק לו צל"ש. זאת תמצית חייו של דוד, כל כך קצרים וכל כך מלאים במעשים וחדורים באמונה במה שעשה. זאת תמצית חייהם של הבנים, הבעלים, האבות והאחים אשר נפלו בקרב, באימון, בתאונה או במהלך שירות משמעותי בחטיבה. הם שהכל נגדע באמצע חייהם ובאמצע חיינו, ומאז עמד הזמן מלכת. הם כבר לא יגיעו בימי שישי זכותים ועייפים, הם לא ישבו איתנו בשולחן שבת ולא יחגגו עמנו את החגים. אנחנו בני משפחת השכול נמשיך לשאת את היגון, דוממים, מתגעגעים, לפעמים בוכים על מה שאיבדנו, על שירת חייהם שנגדעה. אף על פי כן נמשיך, כל אחד בדרכו, כל אחד בעיגונו, עם העליות והירידות, עם הכאב הנצחי. נמשיך בנתיב המיועד לנו, נמשיך בצל הצער והכאב, להתגעגע, לכאוב, לזכור, לחבק, לרצות אותם מאוד מאוד. אך גם נמשיך לחיות את תכונותיהם הטובות וליישמם במעשינו, ונשתדל להיות ראויים לקורבנם.
נמשיך להשתייך למשפחה מיוחדת זו, משפחת הצנחנים על מפקדיה וחייליה, למשפחת רעים לנשק המושיטים יד וכתף תומכת. ומשפחה שבניה הם בבואה של האומה שבה מתקיים הפסיפס האנושי המגוון. בני מיעוטים אשר קשרו גורלם בגורלנו, דתיים, חילוניים, בני עיר וכפר, התנחלויות וקיבוצים, עולים ותיקים, יחד שבטי ישראל. זו המשפחה המיוחדת שלנו. אלו הערכים שהורישו לנו בניה, ואנו ההורים ושאר בני המשפחה נמשיך את חיינו כשאנו נאמנים לרוחם, מסירותם וערכיהם. בימים קשים אלה, כשמילים כמו שסע, קרע ומחלוקת רווחות במחוזותינו, בתקופה בה רבות הדילמות והשאלות בסוגיות מורכבות, מבנה של החברה היום הוא מבחן האחדות. מבחנה של החברה הוא היום מבחן האחדות, הסובלנות והערבות ההדדית, כי הם המפתח לחוסן האומה. גם במלחמת יום הכיפורים לה אנו מציינים בימים אלו 50 שנה, למרות הניצחון הגדול והמופלא בשתי החזיתות, האווירה לאחר הניצחון הייתה אווירת כישלון. כעס, תבוסה, פילוג, כמו אז כך גם היום. לנו בני המשפחות השכולות, תפקיד חשוב בחיזוק האחדות ובהשבת החוסן. בנינו נפלו למען המשך קיומה של המדינה, קיום פיזי, רוחני, ערכי ומוסרי. אנו חייבים להשתדל ולהוביל את ההכרה והאמונה בצדקת הדרך, להוקיע את תופעת הסרבנות וההשתמטות ולגבות את חיילי צה"ל ומפקדיו במלחמת הטרור הקשה שאנו חווים. אני נושאת יחד עם כולכם תפילה לאבינו שבשמיים, שיסיר מעלינו כל מחלוקת, יסיר את קללת קבורת האחים, הבנים, כאב האלמנות והיתומים, ומי ייתן וצו הגיוס הבא יהיה צו החיים, והפקודה הבאה תהיה פקודת שלום. בעוד ימים אחדים ביום הקדוש לעם היהודי, יום הכיפורים, נתכנס להתפלל למעננו ולמען כלל ישראל. בין שאר התפילות נאמר, תן כבוד לעמך, שמחה לארצך, ששון ליראך. אכן אלוקי ישראל, הגיע הזמן. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.